נמשוך את המיטה, מרפקים באים אלינו, פנימה נוציא אוויר בדחיפה, נשים לב שאנחנו לא מקשיטות מדי את הגב, שלא ייכנס לגב, נוציא אוויר כל דחיפה ולא נחזיר עד הסוף. פעם הבאה נרים עקבים, נוריד, נחזיר מיטה. כופף, נרים עקבים, נחזיר ככה מספר סטים על שתי הידיים. סיימנו, עברנו ליד אחת, יד שמאל בעל האוזן, יש לנו פתיחה של בית חזה הצידה בדחיפה של המיטה, וחזרנו אמצע ודחיפה, וחזרנו אמצע. אם כואב בגב, נעגל ונוריד קפיץ. רגל ימין דורכת על המזרן, רגל שמאל, קצות אצבעות על הבר העליון. כדור בין הידיים, טוסיק משוויץ אחורה, גב קצת בהטיה קדימה, ואנחנו מתחילות לדחוף את המיטה עם הרגל האחורית ליישר ידיים ולכופף, ואנחנו נפתח, נשים לב שהברך לא קורסת קדימה, שהטוסיק משוויץ קצת אחורה, הגב קדימה ואין לנו הקשתה. נוציא אוויר בסגירה. נפתח, בפעם הבאה אנחנו יורדות, רוצות להגיע עם הכדור למטה, סגירה. פתיחה, ירידה מהרגליים וחזרה, לא לכופף את הגב בשביל להגיע. נשארנו פה, רק הרגל האחורית פותחת וסוגרת. להשוויץ עוד אחורה, גב ישר, כתפיים רחוקות מהאוזניים, וטוסיק שורף, ניות קטנות.